מיסטי, מסתורי, של הפטריה. למה היא נקראת פטריית הקסם? ולמה מצד שני בכל המקורות שהן הכי נגישות, בלי לחפור לעומק, היא נזכרת בתור פטריה רעילה? למה היא רעילה כשהיא לא? למה קוראים לה רעילה? למה ככה? מה קרה? אז אני אגלה לכם, הם מפחדים ממנה. מי זה הם? הממסד, השלטונות, הרשויות, מדינות, ראשי מדינות, וכל המאפיה הזאת ששולטת בנו, הם מפחדים מהפטריה, כי היא מציעה את הבן אדם מגדר בן אדם רגיל משלמי מיסים. למה? היא לא ממיתה את הבן אדם, היא ממיתה את התאוות שלו. באמת, לאט לאט אתה יוצא ומתרחק ממה שכל האנשים אוכלים. בין שזה מזון גופני ובין שזה מזון רוחני, שנכנס לנו דרך מה שנקרא שבעת הנרות של המנהרה. דרך שבעה רואים שלנו, שיש לנו שני אוזניים, שני עיניים, שני נחיריים ופה. זה שבע מקומות שדרכם נכנסת בנו אינפורמציה בצורה כלשהי. בצורה של צליל, בצורה של מראה עיניים, בצורה של ריח, בצורה של טעם ואוכל. וכל זה נכנס בנו ומייצר אותנו, זה בונה אותנו. פטריה שמה לנו פילטרים על כל זה. היא בעצמה פילטר כזה גדול שהיא מסננת מה אתה תשמע ומה אתה תראה ומה אתה תאכל. בגשמיות זה מתבטא שאנחנו מתפטרים מהרגלי תזונה לא נכונים, מפסיקים לשתות, מפסיקים להיות מכורים לכל מיני דברים. וגם ברוחניות, גם במזון רוחני, אתה תראה שאתה לא יכול לסבול יותר שקר, אתה לא יכול לסבול יותר טלוויזיה, אתה לא יכול לסבול יותר חדשות. גם האנשים בסביבתך אתה לא תוכל לסבול שקרנים. אתה תתרחק מהשקר. זה מה שעשה הפטריה. היא מבררת לנו בירורים במוח. אז עוד פעם, אזרח כזה הם לא רוצים. הם רוצים אזרח ששותה אלכוהול, שצורח תרופות מבית מרקחת ולא איזושהי פטריה שגדלת לבד ביער. הם רוצים אזרח רגיל, כמו בשיר של The Wall, אם אתם זוכרים, שיר כזה שכולם צריכים להיות אותו דבר. הולכים ככה על הפס יצור, מי ש... הייתה אפילו אגדה כזאת עתיקה, שמישהו היה יותר ארוך או יותר קצר, היו מקצרים אותו ארוך ואת הקצר היו משכים אותו. והפטריה הזאת, אם כבר נזכרנו אגדות באיזה מיתוסים, שסיפרו לי מיתוס על הפרומטאוס, זה מיתוס יווני, אבל השמנים שאני בקשר איתם, שהפטריה של דרך אגב זה פטריה שמנית, זה לא פטריה כמו שיש בשוק הפתוח, אני ברוך השם הגעתי לאנשים שהם עסקים בפטריה מיוחדת מאוד, אוספים אותה בצומות תעניות ותפילות, מדברים עם כל פטריה, כל פטריה היא בינונית, כל פה היא בינונית, לא מדלה, לא קטורה. אז אלו אנשים סיפרו לי שהפרמטאוס, אם אתם מכירים את המיתוס של פרמטאוס, זה אחד האלים לפי המיתולוגיה, ואני לא אומר מיתולוגיה יוונית בזלזול, כי כל החכמה שלנו הרי הלכה לגלות. השכינה נמצאת בגלות, והקדוש ברוך הוא נמצא בגלות, החכמה שלנו נמצאת בגלות, והשכל שלנו גם נמצא בגלות, זה נקרא ספל, יש כזה שכל שהוא אינסופי, ויש שכל שהוא אינסופי. השכל הסופי הוא נמצא בדיבור שלנו, אנחנו יכולים לבטא בפה וכולי, יכולים לכתוב באותיות, ויש שכל שהוא בין האותיות שהוא אינסופי, זה שכל המקיף. אז האינסופי המקיף הזה, אין לו סוף, כן, הוא הולך למעלה. אז שם נמצא הכל.
והפרומטאוס הביא לאנשים את האש דת למומה, שנקרא אש, נקרא, הוא הביא אש, שזה אש זה ביטוי לדת, ועל זה הוא קיבל עונש מאלים, קשרו אותו, ככה, הזיקו אותו, כבלים, כבלים לא שלוות, היום אנחנו מוזקים עם כבלים שלו, עם כבלים של שרשראות ברזל, קשרו אותו לסלע, והיו באים פעם בשנה, היו באים נשרים ואוכלים לו את הכבד. הוא היה סובל נורא, אולי עד עכשיו סובל. עכשיו, אז לפי שמנים, הוא הביא לאנשים דווקא את הפטריה שלנו, את המניטה, אוסקריה, הנזכרת. אז אלו שהם למעלה, הם תמיד שונאים שמישהו נותן לאלו שהם בשליטתם, העם שברגליך, מה שנקרא, עם שברגליהם, ככה הם רואים אותם, אדון לרגליך. אז הפטריה הזאת מציעה אותנו מהגדר של אותו העם שברגליך, אנחנו מתחילים לחשוב עצמאית. הפטריה נותנת לך להיות בן חורין, בן חירות, בן חופש. בכל מקום שאתה נמצא, אתה תבין מה האמת בשקר. ואתה תסיק לאכול שקר, ואז יוצר לך חלל כזה שאתה תרצה, והפטריה תעזור לך, למלא אותו בעצמך. במה שאתה, במה ששייך אליך, אתה תתחיל לנגן, אתה תתחיל לקרוא ספרים, תתחיל לצייר או משהו כזה, לעשות ספורט, אבל אתה תפסיק לשבת מול הטלוויזיה ולבעוט בטלוויזיה, בוהה, כן, לבעוט, בוהה בטלוויזיה, ואתה תתחיל לעשות מה לעשות, תתחיל לחשוב מה לעשות עם החיים שלך, זאת תהיה השאלה שלך, ואתה תמצא מה לעשות עם החיים שלך. ואתה תפסיק, למשל, למה אני אומר שהשלטונות הם מעוניינים שאנשים ישתו אלכוהול וישנו סיגריות ואכלו בשק, כדי שאנחנו, כי יש פנסיה, הם לא רוצים שאנחנו נחיה לנצח, הם רוצים שאנחנו נמות. זה סיפור עמוק, מי שמבין, מבין. ולא רק זה. הם לא רוצים הרבה דברים שאנחנו נעשה מאותם הדברים שכבר אמרתי אותם. הם רוצים שאנחנו נהיה מה שהם רוצים מאיתנו. כן, הם עושים לנו ככה קופסה, והם מכניסים, דוחסים אותנו לתוך קופסה, אתה צריך למלא את כל הפינות ושם לשבת. והפטריה נותנת לך כל מיני אופציות לצאת מהקופסה. הם לא אוהבים את זה, בגלל זה היא נחשבת. לא נחשבת. הם רוצים שהיא תיחשב, לא נחשבת, אלפי דורות, כבר אלפי שנים, היא עוזרת לבני אדם. שיהיה לנו יום טוב.